בתערוכה יש לנו כמה חלקים. יש לנו קודם כל סדרות שעוסקות בסיפורי המקרא, בחמשת חומשי התורה, מבריאת העולם ועד משה על הר נבו. קבוצה שנייה זה הקבוצה של מגילת אסתר ומגילת רות וספר יונה, שאותו ציירתי כקומיקס. והקבוצה השלישית זה איורים לשיריו של קובי עוז, לאלבום האחרון של קובי עוז, מזמורי נבוכים. השם שלי זה אורות בן ישראל, אני פרופסור למשפטים, ההתמחות שלי זה דיני עבודה, ביטחון סוציאלי, מעמד האישה וזכויות חברתיות. לימדתי בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ואני כלת פרס ישראל לחקר המשפט. בשלב מסוים החלטתי לעשות הסבה מקצועית, ואני לא עוסקת יותר בתחום המשפט. זכיתי בכמה פרסים, אני כלת פרס ישראל לחקר המשפט, אני כלת פרס מינקוף למצוינות משפטית, כלת פרס ברניב למצוינות בתחום דיני העבודה, יש לי את עוד שדולת הנשים, יש לי פרס של לשכת עורכי הדין של בענייני נשים, אני קיבלתי יחד עם בעלי את פרס יושב ראש ההסתדרות על מפעל חיים, אני יקירת תל אביב ואשת העיר תל אביב. כי התנ"ך נותן ביטוי גם להיבט היהודי שבי, גם להיבט הישראלי שבי. אני מטיילת בארץ ואני רואה את כל האירועים שהתרחשו בארץ ישראל, וגם לפן האוניברסלי שבי, כי בתנ"ך יש לנו הרבה זכויות חברתיות שמצוות עלינו, כגון שאסור להלין את שכר העובד, כגון שצריך לשחרר את העבד וכדומה. בעצם אני חידשתי מסורת עתיקה שהייתה נהוגה במאה ה-15 לגבי ציורי התנ"ך, כי היו מציירים על עמוד אחד את כל הסיפור נגד של גן העדן. ויותר מאוחר מבחינת במאות שבאו אחר כך, כשהמציאו את פנס הקסם, אז נאלצו לפרק את אותו דף לכמה, שכל ציור יעמוד בפני עצמו. ואני בעצם חזרתי או החזרתי באמצעות הסדרה את הסיפור במכה אחת או בחבילה אחת. אבל יותר מזה, זה חצי הדרך לשפה שמוכרת כיום, שפת האנימציה. כי זה אומנם לא סיפור שאני לא מציירת את זה כאנימציה שרואים את התנועות, אבל מציור לציור מתקדמים באמצעות הסיפור. ואפילו שיפרתי את זה כאשר עשיתי את ספר יונה כקומיקס, כי שם יכולתי כבר גם לשלב את הטקסט, את הדיבור שבין הדברים. כך שבעצם אני הולכת מהמסורת העתיקה עד האנימציה של ימינו בדרך, אני עושה רצף של ההתפתחויות. דור העתיד זה דור המחשב, ואם אני רוצה לדבר אל דור העתיד, שהציורים שלי ידברו לדור העתיד, אז המחשב הוא הכלי. סיבה נוספת שבחרתי במחשב זה הניסיון שהיה לי עם המחשב בכתיבה, לימד אותי שהמחשב מאפשר לחדד את המחשבה, לבטא יותר לעומק את הדברים, וחשבתי שאם זה כך שיפר את הכתיבה, זה ישפר גם את הציור. ולא התאכזבתי, זה הוכיח את עצמו. והנימוק השלישי
זה המחשב משמש מגבר ליכולות של האדם. הוא אפשר לי להגיע לעשות דברים שבמכחול או בעיפרון לא הייתי יכולה להגיע אליהם. כפי שרואים, אני לא בת 18, והחלטתי שאני כל 5 שנים אתחדש. אני כל 5 שנים אעשה הסבה מקצועית. אז הסיבוב הראשון היה הסבה מקצועית לציור. עכשיו סיימתי את הסיבוב הזה ואני התחלתי את הסיבוב הבא, שבו אני עוסקת בכתיבה יוצרת. אני כותבת את הסיפורים והאגדות המשפחתיות שיש במשפחה שלנו, כי אנחנו משפחה מאוד ותיקה בארץ. האבות אבותיי, חלק מהם הגיע ב-1805 לצפת, אחרים הגיעו ב-1837, 37, 57 ו-87. אז כל אלה יש סיפורים ואגדות מאוד מעניינים שמלווים אותם, ואם אני לא אעלה אותם על הכתב הם ילכו לאיבוד. אז אני כעת מקדישה את הזמן לכתיבת אותם אגדות וסיפורים.